עם יכולות מוגבלות, ולכן כל דבר שאתה עושה, זה תמיד על חשבונו של מישהו אחר. כל דבר שאני עושה? כל דבר שאתה עושה. כמו שאני קוצץ ציפורניים עכשיו? כן. חשבוני. על חשבונך. על חשבונו של מישהו לציפורן, לדוגמה, אם אתה גורם למות. לא, אתה גורם לציפורן למות. זאת ישות שקוראים לציפורן, ואתה גורם לה למות. נניח. אוקיי, מדבר על חשבון אנשים שהם מחוץ. תקשיב. אם אתה מגדיר, לדוגמה, בוא תגדיר. האם כל פעולה שאני עושה משפיעה על השולחן? נניח. אתה יכול להגיד שלא, אתה יכול להגיד שכן. מהיבט מסוים, כן. כי אם כל דבר משפיע על כל דבר, עושה גם משפט על השולחן. תראה, עצם זה שאתה קיים, זה אומר שיש פחות מקום לישויות אחרות להיות קיימות. נכון? אז מה, לא תהיה קיים? אין לזה פתרון. אבל דוגמה, אם אני... לדוגמה, יש לי קשרים עם אנשים שהם לא מרגישים רגישות שליליים בעקבות התקשורות שלי איתם. אז מה זה אומר? אבל גם אתה לא, אבל אתה לא מרגיש מספיק רגשות חיוביים מהתקשורת שלך איתם. כי אם אתה מרגיש את זה, כמו עם האקסיט? לא, למשל... כמו עם האקסיט? לא. אבל זה מה שאמרתי. כי אם זה היה כמו עם האקסיט, אם זה היה כמו עם האקסיט, אז היית. תקשיב, מה שקורה אצלך, זה שגם יש לך רצון שמתמלא בקשר שלך עם האקסיט, וגם יש לך רצון, גם נוצר חיסרון חדש בקשר שלך עם האקסיט. אתה גם מתעלל בעצמך וגם מתעלל בה, ואתה מתעלל, לא בגלל שאתה מתעלל בה, אתה מתעלל בעצמך מזה שאתה מתעלל בה. ואתה גם מתעלל בעצמך, ואתה גם מתעלל בעצמך בזה שאתה מבין שאתה מתעלל בה. כן, אבל שזה להתנתק ולחשוב רק על הקטע של העניין הזה שאתה מתעלל בה. סבבה, אבל אז אתה תסבול בדבר אחר. זה נכון, אתה יכול להגיד... אין איזו תשובה שאפשר להגיד, טוב, אז עדיף לא להיות בקשר כזה, כי אתה פוגע בבן אדם השני. אבל מה האלטרנטיבה שלך? מה? אבל מה האלטרנטיבה שלך? אם זה לא יהיה, אז אתה תפגע בעצמך? אתה בכל מקרה פוגע בעצמך בצורה כזו או אחרת. אם אתה היית בקשר, אתה פוגע. אם אתה היית בזוגיות, אתה פוגע בעצמך. אם אתה היית לא בזוגיות, אתה פוגע בעצמך. איך שלא צובד זה, אתה פוגע בעצמך בכל מקרה. מצד שני, גם בכל מקרה אתה גם עוזר לעצמך. כי אם אתה היית בזוגיות זה עוזר לך במשהו, אם אתה לא בזוגיות איתה זה עוזר לך משהו, אם אתה חצי בזוגיות זה עוזר לך, תמיד, תמיד זה גם נותן לך משהו. נכון? כאילו אתה מחפש כללי מוסר. מה? כאילו מחפש... לא, אז מי יודע אם כללי מוסר, הוא מחפש את המצפון שלו... זה סוג של מוסר, כי דיברתי עם... תגיד לי, ולהתעלל בעצמך, ולהתכחש לרגשות שלך. דיברתי עם מישהי ואמרה לי, שמע, כל אחד והעסק שלו. כל אחד והעסק שלו. מה אתה אחראי על עסק של בן אדם אחר? כן, אבל למה אתה היית בקשר? כי אכפת לך ממנה. אם לא אכפת לך ממנה, אז גם לא היית בקשר. נכון. נו, אז אם אכפת לך ממנה, אז אתה כן חשוב לך לא לקבוע בה. אבל מישהי... אין כללי מוסר, זה עניין. רגע, אז מי יודעים ממוסר עכשיו? רגע, אני... שמישהי... יש כללי מוסר. אמרה לי... את יודעת מה כללי המוסר? שקודם כל מה שהוא אומר זה לא קדוש, ודבר שני שעכשיו אני מדבר, זה כללי המוסר. שמישהי אמרה לי שגם אם אתה אוהב בן אדם, תתעסק תמיד בעסק של עצמך. אז הבחורה הזאת לא הבינה שום דבר. אני אסביר לך למה. כי אם אתה אוהב בן אדם, פירושו שאני מתעסק גם בעסק שלו. מה זה אוהב? שחשוב לי היתרונות וחסרונות שלו, אחרת זה מקרה אוהב. נכון. אם אתה אוהב בן אדם, תחשוב רק על עצמך, אז אתה לא אוהב את הבן אדם. חשוב לך על היתרונות וחסרונות שלו. למה אתה נהנה מהקשר עם האקסית? כי כשאתה איתה, אתה מרגיש סוג של אהבה כלפיה. כלפיך, כי אתה אוהב אותה. אם לא היית אוהב אותה, לא לך שום כן, לא איזה יפה. אבל בגלל שאתה אוהב אותה, אתה גם לא רוצה לפגוע בה. אבל רק בגלל שאתה אוהב אותה, אתה, רק בגלל זה אתה פוגע בה. בגלל שאתה אוהב אותה, לכן אתה ממשיך להיות איתה בקשר, וזה פוגע בה. אבל בגלל שאתה אוהב אותה, אתה גם לא רוצה לפגוע בה. אבל רק בגלל זה אתה פוגע בה. תבין? כאילו, בגלל שאתה אוהב אותה, אז אתה לא רוצה לפגוע בעצמך בלעדיה, אז אתה איתה, ואז זה פוגע בה מזה שאתה איתה, ולא מזה שאתה לא רק איתה. אז מה זה אהבה? אז מה זה אהבה? מה זה אהבה? כן, עכשיו הסברת לא. הנה, הוא עוזר לך, זו שאלה אחרת. ראית איזו תשובה אהבה? בסדר, נפרד. אז אתה בעצם מייצר פה מצב של קונפליקט פנימי. נכון, הנה, הבנת. הגעת, בגיל יותר צעיר ממנה. היא עוד מעט תבין את זה, אתה כבר אומר את זה. רגע, מה? אז כי, אוקיי, זה קונפליקט. רגע, אתה הבנת למה הבחורה הזאת קשקשה לך? אמרה לך, אם אתה אוהב מישהו, אתה שומעת על עצמך, אז מה עשינו? זה לא אומר, כאילו, זה קשקוש.
כי אי אפשר, כי כל אבן של אוהב פירושו אכפת לי מטובתו של השני. אז מצד אחד אם אני... אבל מה המניע שאכפת לו? תראה, זה פשיטות, בפשיטות שוב. הוא היה בקשר זוגי עם מישהי. אוקיי. כזה או אחר. בראש שלו הוא בנה איזה תרחיש שהוא מצליח איתה בזוגיות. כרגע התרחיש לא מתקיים ואין זוגיות. נפרדו. עכשיו, הוא מבין שאי אפשר להיות בזוגיות, אבל הוא לא מוכן לוותר על הדמיון, על הדמיון מלהיות איתה בזוגיות, וכל פעם שהוא מדבר איתה, אז יש לו, אז הוא יותר, אז הדמיון שלו יותר ממשי עבורו. את מה שהוא רוצה שיקרה יותר ממשי עבורו. מצד שני, גם כל פעם שאתה מדבר איתה, אתה מבין טוב יותר שהדמיון שלך לא יתגשם. אתה מבין? כאילו, אם לא היית, נגיד שאתה מנטה לדוגמה, אז יכולת להמשיך את הדמיון שאתה, שאם הייתי איתה, הייתי מצליח. אז כל פעם שאתה מדבר איתה, אתה מגלה מחדש שזה לא הולך להצליח בלך לבינה. מה אמרתי? אמרתי שכל פעם שאתה מדבר איתה, אז הדמיון שלך, אותיו והיא ואתה בזוגיות, הוא הופך להיות אדם ממשי. אבל אמרתי גם היפוך, כל פעם שאתה מדבר איתה, זה יותר ממשי שזה לא זה. כי אתה רואה את הקונפליקטים. אז כאילו זה מנפץ לך את הדמיון. לצד נוסף, זה גם אומר, רגע, אולי אני צריך לדבר איתה, אולי אני אצליח כן להיות איתה בסוף. אני רוצה לשמי זה גם וגם. עכשיו, בכל מקרה, הוא נהנה להיות איתה בקשר, כי זה יותר קל לו לדמיין שהוא איתה, כשהוא חצי איתה. אוקיי, אבל מצד שני, הוא חושב שזה גם פוגע בה. וזה נכון. רגע, סליחה, וזה גם נכון. כי אתה לא רק פוגע בה, רק היית פוגע בה, היא לא הייתה איתך בקשר. היא גם נהנית מזה. נכון, כי חצי זה יותר טוב מכירה, לא יודע. כמו שגם אתה נפגע, אבל אתה אומר, טוב, מה אכפת לי, עיקר שזה כאילו, נכון? אז גם היא עולם הרדיקה זה כאילו. אז אם אני חושב ככה, אז מסד הזה, אני אומר, טוב, אז אני מתעסק בעסק שלי, כי גם ככה זה עוזר לה, זה כאילו... נותן לה הנאה מסוימת. אל תגיד, זה לא תגיד, גם עוזר לה. גם עוזר לה. נכון. אבל יש מה יותר, אם זה יותר מזיק לה, יותר עוזר לה. אם זה יותר מזיק לה, אז אני חוזר למקום. יש מה יותר מזיק לך. זה העסק. מזיק לי שמזיק לה, אז אולי אני צריך פשוט שלא יזיק לי יותר שמזיק לה. אם זה יותר מזיק לה, אז לא היית שם. אולי אני צריך ש... לא, אבל הוא חושב שזה לא מזיק לה. אני אומר בפשיטות, קודם כל, היא לא אומרת לך שהיא לא רוצה, אמרה לך, אני לא רוצה. אה? אז למה היא רוצה? אז יפה, לא. אני מסביר לך. גם אתה לא רוצה. אני מסביר לך. היא אמרה לך, אני לא רוצה, אבל היא גם כן רוצה. כי כמו ש... כי היא באמת לא הייתה רוצה, אלא אתה מדברת איתך. אם עכשיו היה בא טרוריסט לבית שלה, היא הייתה בורחת, נכון? כי היא לא רוצה. היא רק לא רוצה. אבל אם היה בא טרוריסט והיא הייתה אומרת לו, בוא נשב לאכול, אז היא גם כן רוצה. אוי, מהצד שהיא רוצה זה כאילו מהצד של הציפיות שלה. עכשיו בוא נספר לכם סיפור יותר מעניין. אוקיי? יותר מעניין מזה, לא? כן, נספר לך סיפור יותר מעניין. אז מה שמסופר בסיפור, זה ככה. העוזר של גרגמל התעצבן. במה הוא התעצבן? הוא התעצבן שגרגמל מתעלל בו. העוזר של גרגמל זה בחור צריך שקוראים לו רוע. היה לו עוזר? תתפנה. ואחת מעולות הביאו לו עוזר. הוא שעובד קשה, שראינו לו עוזר. בכל מקרה, העוזר שלו התעצבן, ואז העוזר שלו הכין, אמר, מה, אני לא יכול לקבל להיות עוזר של איזה מחשף יותר נחמד? בכל מקרה, העוזר המציא איזה שיקוי שהוא מרסס על גרגמל, זה הופך אותו לנחמד. אז הוא אומר לגרגמל, תקשיב, הכנתי לך שיקוי שאם תרסס אותו תהיה יותר רע ויותר מסוכן, ואז הוא מרסס, זה הופך אותו לנחמד. אוקיי, ואז הוא מתחיל להיות נחמד לעוזר שלו, ואז העוזר שלו שולח אותו, אומר לו, לך תקנה לי דברים. ואז הוא פתאום נחמד. כן, ואז גרגמל בדרך פוגש את הדרדסים, והם בורחים ממנו, ואומר להם, אל תברחו ממני, והוא עוזר להם, והוא כותב להם את הדרדסים שלהם וכל הסיפור. אז הם מתעדדים איתו, הדרדסים יפים מתעדדים עם גרגמל, ואז גרגמל חוזר הביתה, ואז הוא חזר הביתה, פג השפעת התרסיס, ואז הוא צועק עליו, מה אתה עכשיו דה על הכיסא? עכשיו, בכל מקרה הוא עוד פעם נלחץ ממה שקורה עם גרגמל, אז הוא הכין עוד פעם תרסיס, אבל עכשיו, לא היה לו את כל החומרים, הוא מיהר, אז הוא הכין תרסיס בערך.
אז הוא ריסס את גרגמל, ריסס אותו, ריסס את גרגמל. עכשיו, גרגמל, כשהוא מרסס את עצמו, הוא חושב שזה עושה אותו רע, וזה בכלל עושה אותו טוב. כאילו, זה הקטע. עכשיו, כשהוא ריסס את גרגמל, אז זה באמת הפך את גרגמל לנחמד, אבל בגלל שהוא ערבב את הדברים לא נכון, אז כאילו זה הופך את גרגמל לנחמד, אז פתאום הופך אותו לרע. נחמד, רע, נחמד, רע, משהו כזה, כאילו זהו, כאילו פתאום נחמד, פתאום, פתאום... עכשיו, הדרדסים, בגלל שהם חשבו שגרגמל כבר נהיה נחמד, אז הם הזמינו אותו, את גרגמל, למסיבה. ואז הוא מתחיל לשחק איתם פה ושם, ואז תוך כדי שהוא משחק איתם, הוא פתאום תופס אותם, ואז הוא פתאום פה, פתאום שם, כאילו כל פעם הוא מתהפך. בסופו של תהליך, ההשפעת התרסיס פגה, והוא תופס את הדרדסים וקולה אותם. ואז מה שקורה זה שהוא אומר לעוזר שלו, טוב, עכשיו תעזור לי להרוג את הדרדסים. אז הוא אומר לו, אז העוזר שלו אומר, איך אני יכול להיות כל כך רע להרוג את הדרדסים? אז הוא אומר לו, מה אתה מדבר? ואז גרגמל תופס את תופס את התרסיס ומרסס אותו כדי להפוך את העוזר שלו לרע, כדי שהוא יוכל, שיהיה לו כוח להרוג. אבל התרסיס הזה בהתחלה הופך אותו בכלל לטוב. אז הוא משחרר את הדרדסים, ואז וכו' וכו' ונגמר הסיפור. אבל מה שהיה שם בסיפור, ש... מה שהתברר, שגרגמל היה יותר מסוכן כשהוא החליף פרצופים. תבין, אם הוא היה רק טוב, אז הוא רק טוב. אם הוא רק, יודעים לברוח ממנו. אבל איך הוא הצליח לתפוס את הדרדסים, כולל את הדרדסה בשבילו בעצמו? הוא אמר לו, התרסיס שריססת אותי היה כל כך מסוכן, כי הוא עשה אותי גם טוב וגם רע. שאתה כאילו, הוא בטוב תפס אותם, ואז ברע הוא, כאילו, שיחד אותם ותפס אותם. זה אני כמו גרגמל. מה שאני בא להגיד, שזה גם וגם. זה גם וגם. גרגמל עם תרסיס. יש משהו יותר מסוכן מזה. אתה ריססת את עצמך, אתה ריססת את עצמך, תרסיס. אני רוצה להיות טוב, רוצה להיות רע. אכפת לי מאחרים, לא אכפת לי מאחרים. שני תרסיסים. וריססת גם אותה. לא, עזבי, היא ריססה את עצמה. כן, מה אתה אומר? זה כאילו, עוד פעם, זה לא נותן לי תשובה. מנוח. לא נותן לי מנוח. לא, תגיד את האמת. זה לא נותן לך תשובה מוחלטת. לא נותן לי תשובה. איזה תשובה אתה רוצה? איזה תשובה אתה מצפה? שמה אומרת? אני שאולה תעזור. אתה אמרה לי, תתעסק בעסק שלך, כזה חייכתי ואמרתי, וואלה, תתעסק רק בעסק שלך. אתה עושה למה אני לא יכול... כן, אבל אז זה לא קשור לאהבה בכלל. מי דיבר על זה? אמרת רק בעניין של אם אני אומר, טוב, אני אתעסק רק בעסק שלי, אז הפעולות שלי יותר ברורות לי. נכון. אני לא חושב על עסק שלך. זה משהו נוסף, תקשיב שנייה, היא מסבירה לך למה כל תשובה לא תספק אותך, אבל אני אומר משהו אחר, מה אמרה לך? תתעסק רק בעניינים של עצמך, נכון? אבל העניינים של עצמך קושרים אותך אליה. אני אגלה לך סוד, אתה כבר... אם היא סובלת או לא... אתה בכל מקרה מתעסק רק בעניינים של עצמך, ויש לך עניין אחד שאתה רוצה להרגיש טוב, ועניין שני שאתה לא רוצה לפגוע בה, ועניין שני שאתה כן לא אכפת לך לפגוע בה, אבל אתה בכל מקרה מתעסק רק בעניינים של עצמך. כן, אבל יש כל מיני... זה לא אמר כלום. מה זה אמר? תתעסק בעניינים של עצמך, אבל זה מה שאתה עושה. בכל מקרה.